המפקד שלו אמר לו אם הוא מוכן לצאת, אז הוא אמר, אני מוכן ומזומן למשימה. באיזשהו מקום, היה בו משהו מעניין, זה היה מאוד חברותי, אבל הוא לא היה בן אדם... לא ידענו עד כמה אוהבים אותו, ועד כמה חברים יש לו, ועד כמה חברים מרגישים עליו קרובים, וכמה אנשים, כאילו שהיה להם משהו דחוף, זה היה לדבר עם קוקו קודם כל, ולשוחח, ואת הטוב לב שלו, את המידות הטובות, את הבן אדם המיוחד שהוא היה, אני חושבת שהכרנו הרבה יותר, לצערנו, אחרי שהוא נפטר. הוא התקשר בראש חודש אדר, היה פה בית עמוס, מפוצץ באנשים, והוא הרים טלפון, והוא ביקש לדבר עם אמא שלי. אמא שהייתה מאוד עסוקה עם הגמ"ח, היא אמרה שהיא לא יכולה לדבר איתו אחר כך. אני חושבת שזה לא קרה. חזרתי הביתה, עליתי לבית, ההורים שלי לא היו בבית. כשהם הגיעו הביתה, ראיתי כאילו, הם לא ממש דיברו בקול כזה, ראיתי משהו מוזר. אבא שלי בדיוק ישב על המחשב, והיה אז שאי אפשר לדבר עם האינטרנט והטלפון ביחד. ופתאום אני ככה רואה על המסך באינטרנט, פיגוע בנצרים, 3 חיילים נפגעים, 3 נפגעים, ואחד פצוע. חלף זמן רב עד שההפתעה הפכה להכרה. 3 אנשי צוות טנק מרכבה נהרגו ממטען שפרץ את מיגון הטנק, שמוגדר הטוב בעולם. לוחם רביעי נפצע. מטען רב עוצמה הופעל מרחוק על ידי חוליה שתמנע אותו, שיטה שידועה עוד מימי לבנון, והידיעה התיאורטית שאין כלי נשק שהוא חסין מפגיעות הפכה הלילה למציאות. ואז אני אסדר עניינים, להתקשר, להרגיע את ההורים הלחוצים שלי שהכל בסדר. התקשרתי אליו לטלפון, בטלפון שלו הייתה הודעה קולית, חבר שלו הקליט כאילו את אילנה דיין בעובדה שקוקו נעדר מפתח ביתו, ומאז הוא נמצאו עקבותיו. כל היודע דבר ימצאו, נא להשאיר הודעה בטלפון זה. אז כאילו זה היה נורא מצחיק מימים רגילים, זה היה ממש לא מצחיק ברגע שהתקשרתי. אמרתי לו, קוקו תתקשר, ההורים דואגים. כאילו, בלי שטויות, תתקשר. בשעה 3:20 בלילה, אבא שלי כבר, תמיד יש את כל הסיפורים, את הנקישה בדלת, שלא רוצים לחוות את הנקישה הזאת. אבא שלי ישב פה בחלון, וראה אותם ככה נכנסים לאיזשהו כמה רכבים צבאיים. ואז הבנו שזה קרה באמת. רואים שברגעים קשים הקדוש ברוך הוא נותן את הכוחות, לצערנו, היה עדיף לא נותן את הכוחות ולא את הניסיונות, אבל זה ככה היה ממש, בסך הכל הייתי ילדה בת 15, אני זוכרת שאני פה ניהלתי פה את כל העניינים, ואבא שלי אמר תודי לדודים. התקשרתי לדוד שלי, פשוט לא הצלחתי להגיד את המילים, קוקו נהרג. אבל תוך 10 דקות הבית פה היה מפוצץ באנשים, חברים של אחי, דודים, ופתאום כשראיתי שכאילו מישהו מטפל באמא שלי, מישהו מטפל באבא שלי, אז ככה הרגשתי כמו איזה שואב אבק, כשמישהו שואב לי את כל הכוחות שלי, נפלתי למיטה. זוכרת, היה לי שיח מאוד עם הקדוש ברוך הוא. דיברתי איתו הרבה, זה ראש חודש אדר, למה אתה עושה לנו את זה, זה מצווה לשמוח, קוקו היה כל כך שמח, אז איך אתה לוקח לנו את אחי היחיד. פתאום בשבעה היה כאילו את ההורים שלי שהתאבלו, אני הייתי אחות, היו חברים שהתאבלו, משהו באמת ברמות שלא... הם ישבו פה מהבוקר עד הלילה, שנייה ממש, ואתה ראית אבלים, הם ישבו פה כאילו משפחה שלמה שמתאבלת על הדבר הכי יקר שיש להם. עוד אחים שלנו, עוד משפחה שהיא חלק מאיתנו והיא מתאבלת את זה, ויש להם אובדן מאוד גדול. ואני חושבת שגם להורים שלי זה עשה להם מאוד מאוד טוב, הקשר הזה עם החברים. כי זה סוג של שקוקו עדיין איתנו, שבאים חבורה של אנשים שהדבר המשותף ביניהם זה באמת קוקו, שמאוד יקר להם ומאוד חשוב להם. אני זוכרת בהתחלה הייתי שבורה וכולי, והחלטתי שלא, אנחנו דווקא נחיה ואנחנו דווקא נהיה הכי כמה שאפשר, כן, נשתדל להיות הכי טובים שאפשר ולעשות הכי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. יש לי אח שהוא נפל כקדוש, כחייל, אז אני צריכה להיות כמו שצריך. אני צריכה להיות יותר טובה, אני צריכה יותר להילחם.
אני הייתי הולכת לכל החתונות שהם חתנו, ולכל זה, שזה לא תמיד קל. זאת אומרת, אוקיי, אז קוקו היה אמור עכשיו להתחתן, מעניין לי, הייתה לי גיסה, איזה קטע, מה היה, אולי היו אחיינים, תורה, אתם ילדים. יש פה את המקום של איפה הוא היה עכשיו, היה צריך להיות, מה היה המצב שלו עכשיו בחיים, לו היה חי. יש דברים שרציתי לומר, ואינם נענים לי, המילים שבחרתי אינן. מה הייתי מספרת לו? לספר לו, אני לא חושבת שצריך לספר, כי אני מאמינה שהוא איתנו, הוא רואה את הדברים מלמעלה, ואנחנו מבינים הרי בחיים שזה לא נגמר. בשבילי, הקבר של אחי הוא ציון של צדיק, כי הוא קדוש. הרבה פעמים שאני הולכת, אני כאילו כמו מספרת מה עבר עליי בתקופה האחרונה, ואני מבקשת ומתפללת שם. אני מספרת לו כמה אנחנו מגעגעים. מאוד כואב לי שהוא לא הכיר את הגיס שלו, את בעלי. היה סיפור מעניין דווקא מהצבא ששמענו, שאחד הניצול בטנק סיפר שיום אחד הוא אמר לאחי, אני לא מבין אותך. בשביל מה הלכת לקורס מ"טים, לקורס מפקדים? כאילו אתה לא קצין שאתה נהנה מאיזה הטבות מסוימות. אז מה יצא לך מזה שאתה תהיה מפקד? כלום, רק עוד עבודה. חוץ מזה אתה לא מרוויח כלום. אז אח שלי אמר במשפט שאני לא יודע אם זה שווה לי או לא, אבל אני יודע דבר אחד, שברגעים הקשים של עם ישראל אני הייתי מפקד.